Claro. خيل عاد انا متخيل اللي عمر بي عندك أربعة عادش زي امتصار عادش الشعر لعب سيدو يا جيل جيل في تموت بودود שנייה שמלמני, רגע אני מוריד אתכם היום מהבודקאסט שלא ישמעו אתכם. לא ישמעו, לא אותנו ולא אותך. אותי ישמעו, אותי ישמעו אתכם גם, אתם בעייתיים קצת. היי אלי, למה לא עושים משחק ילדים נגד ישראלית? צריך ששאלה לחרבן אחר מאפר. עצור. איפה הקברן? הוא כבר מגיע. הלו, הלו. משולה קצת לא שחרור את מתרצת נצר של מיניות הרבה בחמיות הרבה דעות בצוות ועושות הייתה לא רעבה, זה היה צ'אקמה. למה לא? אין לך להיות? שלחת לו מודעה, שלחת לו מודעה? ואני רואה שכן משחקים. דלוויס, דלוויס, אתה רואה? דלוויס, אוקיי. כן, בוא נפלג מולה. אז לא ירצו. תבדקו אם שומעים. טוב, אני אבדוק שנייה. מה אומר בנוס? מה הולך? השם אח שלי באים להשמיד, אה? בטח. יאללה, עמוס, משחק ראשון היום. אה, שומעים אתכם, איך אני מבטל את זה, דן? רגע, זה משחק ראשון או שזה... לא. יונה. אני לא פה, אני מנסה לעשות את ההגדרות האלה. וואלה, אני לא מצליח, די. אתה יודע
זה אמריקאית, איך אתה לא יודע? פשוט. יואו. טוב, משה. איפה שרבטה, פה? שימו אצלכם בהגדרות, פשוט שלא ישמעו. חיביתי את זה. אבל עדיין שומעים. פשוט חבו את עצמכם, יש לכם הגדרה כזאת בסדר. איזה שחיל! אין, זה לא נותן לתקוד. אווירן? יונה. אני הולך הצעד, אווירן. כן, כן, לך שם, הלך, לך אתה... בוא אליי, מגן, מישהו? אבו. הם לא יכולים לעמוד איתך, צריך לעשות את זה תמיד, אליון. אבו, אין. אבל ראית לפני החצי, שהכדור יבוא לך חד. כן, כן. הנה, תראה. מה אם הוא נחקד שאתה גבוה קצת, לא? אני מרגיש שאני לא יכול להגיע לכדורי גוב. הוא טועה, הוא טועה, תשאר שם. אבירן, זה הלדה שלו? מה, מה אומר? חבו את האופציה שלכם, שישמעו, במחצית. טוב, נק. טוב. למה אתה מזבז את הגול שלך עכשיו וואלה, לא יודע, אני כבר פחות חוגג. נתנתי שעה אולי. טוב, היי. מה איתך, משה? Line.
well to win the ball back. Can't really tackle like that and expect to get away with it. Booking to come, you would think. Crossing into the middle, and the danger's still on. Niang. Cisse. Good technique displayed. No. Come on, come on. That's exactly what they needed. That should get them believing again. So continuing with the game, City just one behind now. Well, he moved into an illegal position. Well, he had the vision to pick out the through ball. Quite quickly enough. Can they get in behind them? Offside. Boom. Well, she looked menacing, but offside it is. Well, half time coming up shortly, and the home side on top. Stuart, interested to get your critique. Well, it's been a lively first half, hasn't it? Both sides have looked dangerous, but I think they do have a bit more guile in the top third of the pitch, and that's been key to them leading at the moment. דן, תעזור בקו. ברחוק, רחוק. כן, היא גברה בקרוב, שלא הקדימו את הבא. עוד שלם, עוד אחד. יו! יש לו נשם לתוך המיקרופון שבא לך. חברו את עצמכם. אה? שלא ישמעו אתכם, מי שלא רוצה. הנה אנדר דקר בא, בוא אלוף. טוב מאוד. אוי. נק. Well, that save could be the turning point here, because
because they've been second best all over the pitch up to now. Conte. Well played to win possession back. He's feeling the pressure here. Well, the hosts, as you can see, haven't enjoyed the majority of possession, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter attack. And that is going to be a free kick. No, me tengo que pedir a Tembe. Gerard. Well, great read there to intercept. It is to be a throw in. What's that? Well, that is annoying for any manager to see your own player giving the ball away from a throw in. Moving it forward. איזה תרגיל זה? זה היה עם R1? Tende. Avanti, va, dan, dan, va. Top. Ma? انت بو طب اي طب
Well read to win possession back. Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be. Promising position this. טוב, מרון אחד גבוה. מתי שונו מנוחה דן? אחרי איזה משחק? אחרי משחק ראשון. יופי. אחרי המשחק הראשון תחל אחד לתחום בסוף. יש הפסקה אחרי המשחק הראשון. יבוא השאר המשחק. איפה אתה הולך? לאכול, כל המשפחה שלי פה, כאילו כמו רוחה אני יודע. רגע, מי שמתחיל. כל היום אתה מתעסק באוכל, כל היום. אני אשאל אותי. איפה אתה אנדר? זה רייטינג. שמע, אתה 88 עבר עולה מפוגע. איך אני 86 ואני פול? זה סתם, אני יכול לעשות 93, אבל זה סתם חרת. שנה שעברה היה לי אחר במשחקים, אי פעם בפיפה. אלי. צ'אנל זה.
כמו לא יודע, מה שלא תיקל. בן. איך בן לך? בום. אה. מיימון באופוי הולך להרים את אבא על הגב. מה זה עם הוויק פוט? יפה. בום. היי. Sustained pressure and they have the ball now. Magnificently and intercepted. There's a slide draw pass. Tough. And play halted, free kick given. אני אמרתי לך. מגיע, מגיע. אם זה לא חמש, זה לא ילך. The referee's letting it go as they keep the ball. Knock. מתי מתחיל? 5 דקות. אני צריך נראה לי איזה הפסקת חרבון כאלה. As you can see, haven't enjoyed the majority of possession, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack. Failed to keep hold of it. Interception. Good looking ball. There could be a chance now. What a vital intervention. Just wanted to get it out of there. Opportunity in the wide area. Targets available.
الو יאללה צור לפני שאנחנו רוצים לבדוק שהם מוכנים כן, יאללה צור יאללה, אני קודם מתחק, זה אותה חשבות נכון, יאללה, יאללה תלוי בנו, יאללה מה אם הוא נקנם, תצא תצא בשירות, היתיר את הציון הכל תלוי בנו אנחנו הכי טובים, כולם רוצים רק להרוס לנו בעלבים לא להתאבך, אם אין להעיף לא ננסות לבנות המשפט מאחורה במידה ואין תעיף פה, עדיף להעיף מאשר לאבד יזמינו, כולם פה? שחק יאללה חבר'ה עשית רולז? שחמן עשית רולז? עשית רולז? בואו לרצוח, אין בית, יאללה ארבע ארבע אחד אחד שחקים דתי שחמון, איך רחוק עם הסבתא? איך? תעצור שם זה? טוב מאוד כן, כן, לך כאן יפה למה זה שם אותי? תעוז ביד אלי, ענק גדול עוד אחד טוב ארוך, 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 ארוך לא נורא, לא נורא יאללה, יאללה הכל טוב, הכל טוב
ותן לו. טוב, טוב, טוב. הלאה, אני באמצע. איפה הזזים? טוב, יפה מאוד. אני. טוב מאוד. איך שחמון? איי, זה נורא. שני. לך למגן, כן. אופסייד. לא מאמין. זה נורא. טוב. הלאה, שחמון, לך למגן. עולה? תמשיכו. טוב. עולה, הוא נמוך. אבו מיימון. פרק. דן? שחמון? מה זה? טוב. מה קורה פה? אני אומר מה קורה. טוב. השח מוקב, אני אמצע. דאבל דן. בראבו. אני לבלם? הם מושכים לבוא, תגידו לי שזה קורה. בלמים דברו קצת, משה שלב על מיוט, דבר אתה, נהל אותנו. אלי לך? טוב. אני בא. אני בא רחוק. הוא זז עם השוער. שאלה בעינשנו. גדול, לא. עוד אחד, אני ברחוק. שחמון, באים לסבתא? לרחוק? מרנק. פרס. טוב. הלאה, לחזור. איימון, קאפ. אני. פשוט. אני לבד, חכה לי. יפה. הלאה. אחמון לקו, אני איזה. טוב. שער. עוד מימון. נאק. שלהם. הוא שם. שלב. בואי לי, בוא. טוב. נאק. דנקו. טוב. לא. אחזור. צמצמנו כולם. למטה עם הסבתא? ענק. צמר. בן, שתראה טיפה יותר על הקמה של העומק, בן. באתי טיפה אחורה, לא הספקתי. יאללה, הכל טוב, בעדן שלנו, נגן.
אומר, יונה ביתי עדיין לקרוב. כן, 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 אני יודע, אני יודע. מדהים עליי. כן, לא יודע, פעמיים לא הצלחתי, לא יודע. הלאה. מה? עשיתי למיימון. זה אני אוהב, מפה אני אוהב. הנה. סבתא? סבתא? יו. רדו, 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 רדו. יו, הייתי איזה בן. אופסייד. הלאה. עוד אחד? טוב, טוב. טוב, איפה של אחת? קצת שני, מימון? מימון ראיתי? טוב, לא משנה. אני בא. נעק. יש! בראבו, שחמון. איזה שחמון, גדול. יופי רונני. ענק, ענק, הלאה, להמשיך אמצע, להמשיך אמצע חזק. אנחנו לא יכולים לחוץ כולם אבל. אבל בלי להחיל פער זה גדול והקישור להגנה. בדיוק, זה אני חייב להישאר. לבד שחמון? טוב, עוד אחד. טוב מאוד. אנדר, סגרתי אותך, אנדר. חור, חור עם הסבתא, כמו שמגיע. טוב, כבר. איזה גדול.
ג'ינג'י. איך אני רואה? ואין, נמוך, נמוך. יא, לדרוס, לדרוס. אלי, אלי, תתערב שם. לא, זה לא שלום, זה לדרוס. שלי, שלי. דן? כל טוב, אני סוגר פה. נא. מה עם עוד? טוב. אה, בוא ראית. טוב, טוב. היי! עוד אחד? רגוע, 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 רגוע. ענק. מה בוא? שער איתי פה אנדר, בוא. אלי, אתה רואה? הייתי אותך. לא, הייתי אותך בכלל אותו שטוח חזק. בוא ניתן עוד. הם לא נוגעים בכדור, תמשיכו. חזק. תמשיכו. בוא נלחץ, בוא. באמצע. שון. וואי, איזה חור. שלב. לדעתי להריץ עוד איש, חייב. דיב. חייב, חייב. לא הרבה זמן, שלב, כאילו תאכל עכשיו, זה הזמן לאכול. לא, אני בודק אם יכול להיות שאנחנו פשוט אחרי המשחקים. אין בעיה. אני שנייה בבקשה. למה דווקא? אני לא אוהב את המשחקים האלה עכשיו שהם משחקים. למה? זה מוריד מתח, אתה פתאום משחק ככה בזלזול, ואז משחק אחרי זה אתה שוב צריך להרים את עצמך. למה? לא נכון, תפרה. מה שתגיד, אני... אבל שחמן לא פה, אני אשחק אני. איך לאכול? אני פה. שאלה, אמר.
אני יכול להתחיל? איפה שחמון? שחמון אוכל. אז יאללה, תתחיל. מה ראיתי עכשיו? וואו, מה זה אחי? זה לא נתן לי להריץ, אני מעביר קפטן. יש לג, יש לג, יש לג. לצאת, לצאת, לצאת ולכנס. Ay. תעדכנו שזה הקמצה. יאללה, אין משחק, נו. אז בואו, בואו נצפי את החלקה של הרועד שלה, אבל זה כאן, כאילו נחזור לשאר למשחק. וואה, כואב לי הראש.
from Calvary. Moshe is lo yachon. Chaverot lach sipur. Toda ima. אני אומר בוא ניקח מנוחה וזהו. גם אני חושב. יאללה, 10 דקות כולם פה. בינתיים אני אדבר עם הצרכים. האישה לב השוער. תגידו, מה עם בוגה? הוא בחיים? בוגה? כן. הוא מוציא שבת ביום ראשון. מה המשחק עכשיו שיש לנו? מעשה? אווירה, נעשה לי לייק בטיק טוק. אתה רוצה אני אשלח לך ניודס? למה הכי מעניין? והחשוב ביותר כמובן, בוא נתנהלים מאבקים, בוא נמצאים כל מיני חוויות שהדחקנו, זיכרונות מודחקים. חלק מאוד חשוב על מנת להבין את הנפש שלנו. טוב טוב אחי, למדת על המבחן, חוץ מזה אין לך מושג בקיצור. אין לי מושג. בואו נשתה. איך אני אוהב זה? את הבחור הזה? מספר איזה סיפור כזה מעניין ואז מוריד איזה שעת. צבע? כתום. כל אחד, אני שם שש, אני שם שמונה, אני שם ארבע, פריחיות, ביצים, ביצים שלי, שים לי במבה. איך מקימים אתר דרופשיפ? מיסטר ג'י, you are not the father. פעם וואו כן, תודה.
אני רואה, אליסון בקר מחכה את... אוי! כמה כמה היא מעשה עכשיו? וואו! דן, כמה כמה מעשה? יוראן, תעבור לכם. אוי, speak Hebrew! Yeah, yeah. I know Hebrew! Oh, really? What do you know? Allah Akbar! Hello, hello. If you have a unique tattoo that you think nobody else... Hmm? But Mr. Kirk, what's it? Come on, come on. Hey, guys, they don't have live. They're not so cool. Hmm. כמה כמה שם דן, פתח איזה עין. איך אני יודע? פתח איזה עין קצת. למה הם בלייב? לא. שלחתי הודעה ל... מעשה, איך קוראים למעשה הגליל? בגליל. בלייב, בספר. מי זה LTY? כן, הם מובילים 3-0. באמת? איפה אתה רואה את זה? 3-0 על אלה ששחקנו מולם. כתבתי מסע בגליל, אחי. לס משדר. אמין, אמין, אמין. אם כן, אתה... כן. מה אתה עושה? כאן יש לכם. מה? אח שלי, אני יודע הכל. שלח רגע, שלח לי. שלחתי. תדעתי כולה מה עשה בגליל וזהו, לא תוך שזה הראשון. בוא נראה, אני אשחק שם. מי אמרה מפסידים? הם מפסידים? לא, אחי. אצילי זה under 21. אלה שהם מנצחים זה אצילי'ז. אלה של עם האפס, אלה שסכומו לנו קודם. לא, זה אצילי'ז אחי. כן, מה אתה מפסיד? מה אתה מפסיד? הם נגד ליגת העל. לא, זה הם. ומי מוביל? תשמרו על יור קרוב, אני מבקש מכם. מה זה איך שלהם שבע צופים? אנחנו מה, וואלה, לי זה לא מראה שאני כותב מעשה בגליל. הכל טוב, אנחנו חייבים לחלק אותם, בוא ניתן ברור איזה כל הזמן. בין אני ואתה חזק באמצע, אין שום כדור. הביאו בלמים מחול. באמת? בסדר, אצלנו לא יודעים אנגלית, זה אותו דבר. תגידו רגע,
עבר קבוצה. נכון, הלך, ירד לאחרון. יאללה, תקראו לכולם, סיימו. יאללה. דקה אלימה. מעשה. מעשה, מעשה. לשמור על ליאור חזק, חבר'ה. באמת, אני לא צוחק. תזמין אותם מטר הזה, הוא יפרק אתכם. אמיתי, יאללה בוא. בסדר, הם טומטם, דיברתי עם אביר, אני אבל. יאללה, חבר'ה, חזק. אל תתקפו את ליאור, מהר, הוא מחכה לתיקול ועובר. ככה קרה שאתה גול. בן. Hola, dale, dale, chulo. Tavira, captain. Hi. Ben, I'm the shell now, okay. Shahamon, Shahamon, Shahamon. Upo, upo. יאללה, חזק, חבר'ה. מי מזמין, אני או הוא? יאללה, מלחמה. חבר'ה, נלחם. יאללה, זה שלנו. חבר'ה, גם אם חוטפים, גם אם זה, הכל רגוע. יאללה. תראה, הוא שיניתי את השחקן, אני בא להפחיד אותם. תעשו לתקשר עם הבוט, משה ושלב. משה שלב, תדברו, תדברו מאחורה שאני אדע מה הולך עם הבוט. שלב פה, כן? סבא, כן, כן, אני אוריד מהמיוט כל פעם. בן, שומע? כן, אח. אתה יותר אחורי, אבל אני גם אשחק טיפה יותר אחורה. סבבה. יאללה, אח שלי, יאללה, חזק. יאללה, יאללה. מה קשור חתיכת לוויתן? לא עכשיו שלב, לא עכשיו, יאללה. אני לא קשור על זה, אני קלטתי לו תסביר כי הייתי גמור, לא היה לי כוח לענות. שחמו, למה לא ישר אותי? לא הזמינו. אוי. יש לי אלבא? היה תתחילו, אני פה. תעבור, חבר. תעבור לך, יאה. יאה, חבר'ה, יאללה, יאללה. שחק! רגע, מי כמה רגע? הוא לא הזמין. מה, הוא מסתלבט? נראה לי שנצא מהרכב וניכנה. חיכינו מלא זמן בהרכב. נראה לי קשור. באמא שלי. אה,
בוא נצא שנייה, בואו תיצור רגע. אבל רגע, מישהו פה צריך לצאת. למה כל המטר? הנה, צוות כנס. אוקיי, אוקיי. זה לא נתן לי. יאללה, והפלוס, עושה גם. יאללה, יאללה, חבר, יאללה, יאללה, עמוס, יאללה. אני מזמין. כן. הם עולים ב-3-4-1, ב-3-5-2. זה מוכן על ההזמנה, תגידו לי מתי להגיד. משה אנדר. משה. מה הם גם משחקו? הם שיחקו ב-352? תמיד צוחקים 352. כן, אני מוכן. מה הסיבה גם ליק? רול, ספול. אה, סבבה. רגע, חכה, לפני שאתה מזמין, משה צריך להיכנס. תרשום את זה, נגיד לך מתי להזמין. חייק. יאללה, ועמוס, ועמוס, עמוס, יאללה. יאללה. עונה שלמה. יאללה, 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 יאללה. זה טוב ככה? כן, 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 זה הזמן למדים הלבנים. בואו נתרצה להם שלא יהיה להם שטחים וזהו. יאללה חבר'ה, יאללה, יאללה, יאללה. לעמוד עם סקילים והכל, יאללה. עדיין עוד איזה שחקן מפחיד. יאללה, יאללה עמוס. יאללה, יאללה. דקה. אלי? מה עם מה? דן? יפה. מה עם מה? תרים לאלי? כן, כן, הם הולכים לראות. יש להם שואר שייצא, חבל לך על הרמה. קרדל כבר שעון ההפתיע. יאללה, שחקו. קר, קר. טוב, אווירה. דן, בוא למעלה. ברחוק, 21, עליי ועל שלב, שלב, תשמור אותו חזק. למעלה, למעלה, דן. טוב. טוב. כל טוב, חבר'ה. אני בא לקצר, מימון. בלי פאול. עולה? תן לו. הייתי שראית? יו. טוב. בוא בן, בוא בוא בוא, צמצמתי. חוזר. דן, יפה. ארוך? בוא בוא. אוף. טוב, טוב, טוב. יאללה, גולט.
קו קו שלם? בן איתך? ענת. בראבו. נייס. יפה, אוף, עוד אחד? נכנסת להסבר. צ'חמן, איתך? שלנו. צ'חמן לקו? נעק. לכו לרחוק, סבתא וזה. אלי. יואו! תחמו, איך המגן? איך המגן? איך המגן? למטה, למטה, למטה. שימו לב בלמים, שימו לב. כן, אין אופסק בכדור הזה. אלי? הנה עוד אחד, עוד אחד. כנס לאמצע מימון, בני בקו. טוב. צד שני, למעלה? קו, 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 רק קו? יפה. חזרנו? בלי פאוז? נה. זה נורא. לא פוגע לי הפסים, לא יודע למה. קופט, קופט, לוקח, לוקח. פס, פס. עוד אחד. שלם. פסת? נראה. בוא. תראו אותי, הם נמוכים. יש, גדול. יאללה. עכשיו הוא יפחד לצאת בהרמות, קדימה. בראבו. זה לא משחק גבוה, זה נודר נדר. פשוט. בן בן, בראבו. עוד אחד. בן. רגוע עם הכדור. The story so far, they're not really making home advantage counts. Well, it's been a good game, but they've been second best in a couple of games. לא להתפזר, לא להתפזר. להיות רגועים. מיימון קו, התקפה אחרונה, שלב קו רק, ענק. טוב מאוד. הראשונה שם הייתה דרדלה כזה. חיים הם לא בועטים ברחבה.
אתם לא יצאתם עליהם, אתם יכולים לדבר. שלום. אנשים מאבדים מולם. תעשה בלוק. כן, אבל אני נדבק, וזה פשוט עושה לי פאקל לבד, זה משגע אותי. יאללה, תעבירו. הכל טוב, אבל 2-2, פתוח. מחצית שנייה. קשה לדבר עליהם. תמשיך, חזק, אנחנו במומנטום. תעלו אותו דבר. חזק חבר'ה להמשיך, אותו קצב. יאללה חבר'ה. אני בורח. ראיתי? מילי באחור קצת. היי היי הייתי, אה? אנדר? מישהו מתנשב כאילו דופקים אותו. בקו, בקו. חשוב, חשוב. רק לקו, רק לקו, רק לקו. לא בועט, הוא לא בועט בחיים זה. בוא אליי אלי. יצא למשה. יצא למשה? לא נורא. נבדל, נבדל, הלו, תעמדו בקו. בואו בן בן בן. אין למושג, אמרתי לכם כבר. יום שלך. אה, היא. גדול, גדול. אליך. אנא. צ'ארף קו. אנא. הלאה, דן, בוא תראה קצת, תעזור. אני רוצה לחסוך אוויר. טוב מאוד. טוב מאוד, שלב. קחתי. איך שחמון. פוחד, אין לו מושג הגבוה. אני איתך בקו, אני איתך בקו. אלי, בוא. טוב, טוב ניסיון, עולים, עולים, עולים. תמשיך איתו, תמשיך איתו, בן. טוב. קו, קו. יפה. ראיתי, קשה, ענק. עולה? דן? דן, דן, דן! איך? שחמון, תקווים, תקווים. דן, אני רואה אותך? לך, אנדר, לך, לך. אנדר, תראו אותי ברחוק, אבא. תוריד. ענק, יואו. הלאה, לחזור, לחזור. זהירות ארוכים. בוא. נותן לו להחזיק קצת, אני נותן לו. אני מתחיל לצאת, הלאה בוא. יאה, ידעתי! בן, תפוס את האמצע, אני ויונה באמצע לבלמים. חכה לי, חכה, חכה. הוא לא ייתן ארוך, הוא לא ייתן קצר, סליחה. הוא מתחיל לצאת של אנדר, כן. יצא. הלאה.
טוב, בסדר, לא מסתבך. לא נורא, לא נורא, היפה. הלאה, לכו לצדדים, שחמון. אני צריך עזרה של בלם למעלה. אני פה, אני מגן פה, אני... הענק בא עליי. לעזור לאנדר, לעזור לאנדר. אני עוזר לו שם, אם הוא מוריד לו בראש. טוב, מעבור. שחמון דיבת, שחמון. בועד, בועד. קו, קו. טוב מאוד. בוא בן. חוזר, חוזר. כל טוב. שכחתי. יופי בן. איזה כיף שרגע איתך באמצע, תמשיך. שיף דקות, שיף דקות, זיכרונים, זכרונים. הנה. בן? טוב, טוב, טוב. תחזור אמצע, בן. טוב, טוב, טוב. הלאה, הלאה, שחמון לקו. בוא ניתן חילוץ, בוא ניתן חילוץ, הנה אלי. טוב. איי, איי, לחזור, לחזור, שחמון, תהיה מוכן לבלמים. אחיות, יאללה, יאללה, אחיות. איזה פסטה. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי למעלה. אלי, רוץ, רוץ, אלי, רוץ. אני, האחים האלה שלי, מה אני יכול לעשות? חביל. מימון? שלום. לא נורא, לא נורא. מה זה נותן, מה זה הנקודה הזאת עכשיו? תקו. לא, מה אתה אומר בטבלה? הם חייבים לאבד נקודות בשביל שנים. הם היו 0.8 XG באמא שלי. הם לא נגעו בכדור חוץ מהשני גולים שניים. שתי התקפות בטוב. נגד מי יש להם, אתה יודע? יש להם רוץ. תקו, תקו מספיק לנו. אז אנחנו בננצח את הבא. לא, אני מזמין את הליגה האחרונים. לא, לא. עוד כמה מחזורים יש? שתי סיבובים מפה? צריך לשחק ניצחונות עכשיו. אלי, צא אלי. אני חכה, אני כובש. הם גם לא יוצאים, אני לא יוצא. סתם, הם לא עשו כלום גם. שומעים, אני יכול ללכת לשחק אצל, איך קוראים להם? לא, לא. בטח לא שאתה אומר את זה בלייב. חברים, אתה יודע פרנדלי. סתם, אני צוחק. דקה אני בא. אני בהרכב, דקה אני בא.
מהם, אנחנו חוטפים, מתחילים לשחק את הכדורגל שלנו, וונסים. מה, מה? מה אמרתם? פספסתי קצת? שהם מובילים את השתי הערך הזה, מרגיש כאילו הם פי 10 עלינו, ואז פתאום זה מתהפך כאילו קיצוני. פשוט צריך את המשחק שלנו מההתחלה, אין מה לעשות. שמע, המשחק שלנו... אנחנו לא צריכים להתאים את עצמנו לאחרים, צריכים להתאים אותם עצמם אלינו. וואלה, לא כזה הרגשתי את עצמי בשתי גולים שלהם. גם שמו שתי גולים מהירים. לא, אני אגיד לך מה הגול השני, עכשיו אני מסתכל עליו, הוא היה הכי מפגר בארץ. היינו צריכים לקבל אותו שם. והיה לנו מלא הזדמנות לתת להם, כאילו, גם 3 וגם 4. לא, את האמת שפתחתי את המשחק רע. אחרי זה קצת התעברנו. כולנו. אחי, ב... ניב כהן, מה איתך, אחי? אני בהרכב, נכון? כן. שתדע שהבאת שם גול אחושרמוטה, אחי. אני לא מאמין, לא הצלחנו להרחיק את הכדור פשוט בגול הראשון. כן, בגול הראשון לא הצלחת להרחיק, חטפת פעמיים. ובגול השני, אחי, זה הסוג של קיקוף, איבוד כדור שלנו בקו. שמו שתי גולים שאתה תורד. איזה מזל שהשוער שלהם, טמבל. תראו בגול השני, תראו. אתם 4 שחקנים מסביבו, 4. זרק את כולכם. הלאה, אני לא רואה אם מישהו יכול לשלוח סרטון. מה אתה לא רואה? מה, את הגולים? כן. זה בישול שלך, מה אמון? אני אשלח לך רגע. אני שולח את הגול השני, תבין, תראה. שחמון, מה היה שם במצב שלך? לא נתן לך לבעוט? לא, אחי, עשיתי עם פיקשוט לאמצע, לא יודע שזה היה זורק אותם, לא יודע למה זה עשה לי את זה. למה, אבל לא בעטת, שחמון? נראה, יצא... כדור עליך מוקפץ, מושלם. נו, באמת. למה אתה מציין דרך הלייב שלהם? את הפס הזה גם אני. כמעט. יואו, אמת, מה זה, למה הוא לא בעט בראשון אבל? למה הוא לא בעט אבל? אחי, למה הוא לא בעט אבל? מי זה עשה את זה? איזה יופי הוא זרק? איזה גול עם באסה נודר. מי זה? יונתן לס, איזה יופי. אני לא יודע למה הוא חשב בכלל לזרוק, אני הייתי בועט ישר. כן, אני לא מבין. אם הוא בועט לקרוב, זה גול. לא יודע למה הוא עושה את זה. הוא לא יכול. ביתה זה גול. לקרוב? מה פתאום? סגרתי לו את כל הקרוב, בטח. שמע, הוא עם צמד בשתי דקות. לא מצנה קרוב או החוק, הוא מכניס את זה. וואלה, אווירה, אני לדעתי, אם אחרי הזריקה, אני עזבתי למינה כדי לפתוח לו את הפתוח לו ואז הלכת שמאל לחדרה. לא, אוקיי, עשית טוב. אני אגיד לך מה, תראה בגול השני. ברגע של וקנין מקבל את הכדור, כל השמאל נפתח. כולם הולכים, בלי תאום. אם היינו מתואמים יותר, מדברים אני עליו, זה עליו, אז כאילו היינו, תראה, פשוט הוא קיבל כדור, הכל נפתח. למה מחכים? נתי שיש לי אוזניות סרטן, דבילס. אבל מאמצע המשחק אני רואה. איך אתה רואה? במחצית ראשונה. איך אתה רואה? יש כמה שמשחקים שאני מכיר אותם, ואני רואה אותם. לא הבנתי מה קרה שם, מה זה, מה אתה עושה בבלם שם? כן, היה בלגן, כי בן סגר אותי בקר, אני נכנס מקומו לאמצע, השתבשנו, אבל עדיין. שימו להם בלגן ברחבה הם הכי טובים. לא, הגול הראשון רע. זה מעצבן אותי, כבר חטפנו את הכדור שם. הנה, יואו, אליור. כן, הרגוע, למה זה לא עשרים, כאילו... אליור, חטף את הכדור. זה הרחיק רחוק, זה הרחיק ה... זה הרחיק קרוב, עשיתי כאילו...
הם במשחק ליגה, דן. איי, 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 איזה הרחקה, באסה שלם. אבל, אז בוא, בוא, אבל הגול הראשון, תראו איזה דרדה לייצא לו וזה עדיין נכנס. לא, לך, לך, עזוב את זה, אחי. אם אתה מרחיק לחוץ, וואלה, נגמר הסיפור. אני יודע, אני ניסיתי, כאילו לחצתי פשוט ישר, חטפתי לחצתי. כן, לא, לא, ברור, אתה לא יכול לחשוב. מה לחצת, ריבוע או עיגול? ריבוע, אני אלטרנט. אה, ריבוע זה ביתה. מה? איך יצא לך ככה חלש? נו, אתה מבין? כן, זה בדיוק מה שאתה מבין. אין עוד משחק מקום? כן, שש. שש. תמיד, אני מעיף רק בריבוע. איזה הרחקה באס, אשמה בילוק לאמצע שם. אם רואים אותי במצלמה, בדוק אני אעשה לך איזה פרצוף. אני מת, אני שומע את עצמי שלב רק קו, רק קו. ואז הוא עבר אותו לקו. אבל אני אגיד לך, אני כאילו לחצתי על... אני חשבתי כאילו נחצתי ממש... קו, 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 קו. אבל יש להם בארץ להם. מה? מה אמרת? מה אמרת? גם לחצתי אל 2. עוד פעם. השלטתי להגיש ממש ב-R2 וב-L2. אמרת לי רץ קו, אז אני רצתי, אבל עדיין ה-L2 עדיין נלחץ. אה, חבל. דווקא... לא, בסדר, כאילו, אבל תקו זה סבבה, לא? נה, אתה צריך שהם יאבדו נקודות. אבל יש עוד מלא משחקים. לא, יש עוד איזה 4. מה אחי, קבוצות פה זבל. הכל בגלל שחמד שח לא הופעה של אלגולן. איפה זה אבירן? טוב, אני דקה ברגע. איזה דקה זה אבי, איזה שלא באתי? לא זוכר. מחצית שנייה בוודאות. וואלה, לא הרגשתי שזה היה כזה מצב בליגוד. מה אתה מפגר? בוא נה, איזה קרנות רעות הרמתי. מודושע, אבל כל פעם שאנחנו שמים את הגול האחד הזה, הם משלשלים אחושרמות, הם לא מצליחים להחזיק שלט. לא מצליחים, אנחנו צריכים לנצל את זה כוסם. אחי, אם אנחנו שמים... אם אנחנו שמים גול ראשון... דקה 78. איזה טעות. אם שם גול ראשון אין להם מושג. אם זה על הרגל שמאל של קיוס. בוא נה, איזה מוזר. אני רואה את ה... שחמן, ראית את זה? מה? אהב ליבות. תצלם לך או שאתה... לא, לא, אני רואה, אני רואה, כן. תשמעו, בתכלס, אם הציליס פורשים... אבל תראו איך הוא פספס את הפיקשוט, הוא פשוט תצא פיקשוט לאוויר. אתה חייב ליבות, חייב, חייב ליבות. לא, אבל גם אתה יש לו שירשל, אני לא יודע מה צריך לנבות. תראה לי פיקשוט באוויר, תסתכל. וואלה, יודעים מה? על הגול השני אני אקח אחריות. איזה כדור רע הבאתי שם. איזה מוזר, פתאום ש... איך הוא מנתחיל כמו איזה... פתאום אני רואה את זה בילו חוזר. פתאום, איזה מוזר זה לראות את זה בילו חוזר. שחמון, ראית איך שהוא מגע ראשון בראש? תראו את הגול השני מההתחלה, בוא נה, למה יפתי כדור ככה, לא יודע. בום, פה, בטח, מה אתה מפרק לו את השער לרחוק? יש להם שחקן גבוה, איזה חלש, הוא נודה, אני לא יכול לראות אותו. גבוה יש רק בעמו. לא, נודה נדר, אחי, הסתכל, אני מסתכל עליו, משחק, שם המחליט השנייה, נודה, אני רואה, אני מתקל אותו, חוזר אליו, בן מוציא לו. ככה הפוך, אחי. אין להם מושג, נודר הם קבוצה חלשה, אחי, בקישור ובהגנה. זה רק השחקן ההתקפה שלהם. מי שחקן ההתקפה? וקנין ולאס? איזה יופי משחקים? ולאס, כן. תומר הזה. מי זה תומר? תומר הזה לא וואו. טוב, הוא שחקן נחמד. רגע, משחק ישר, אמרת על הסיול, לא וואו. זה תלוי, כן. לא יודע, מתומר מולנו לא ראיתי יותר מדי. לאס תפר אותנו פעמיים בשלוש דקות. אבל יונתן לאס לא ידעתי שהוא טוב, אני זוכר שהוא שחק מגן בכלל. לאס. לאס, מגן, תומר היה קשה אחורי. עכשיו הוא שיחק חלוץ. זה מי שזרק. כן. כי זה לא אותה קבוצה. כי הוא בנה את הקבוצה. בוא נה, זה טמבל השוער שלהם, שהוא ככה נתן לי את הביתה. טיפש. איזה טיפש הוא, שמע, טעות קשה. שמע, זה טעות שגם בגללו הם קיבלו את הגול השני.
מה זה אחי, תראה איפה יצא, אני מסתכל פה בהילוך מוזר, אתה אפילו לא ברחבה. כן, גם שאלי זה כדור אחד עם המשחקה שלי, ראיתי את זה ווואי, פספסתי. לפני שפקה טח. שיו, בטח איך זה מוריד את הביטחון לצאת ככה, וכמו איזה טמבל יקבל גול מקילומטר? ברור, בגלל זה הוא גם קיבל את הגול השני, אני מזביר לך. את הגול השני, אני לא זו... טוב, אני לא יצא. אמת, אמת, אבל הכדור שני הוא לא יצא בכלל, נשאר שם על הדגר. טוב, אני לא יצא, בנודר הוא התקוע בחמש, אחרי. כל הגול השני, נשתוב. הגול השני יש, בוא נה איזה כדור. טוב את הכדור, תראה את התנועה. כן, אה? אז זאת התנועה, תראה את הדחיקה, אתה אמבר. פשוט לוחץ על שתיים. שיו! נועדר באמא שתסתכלו על המחצית השנייה, אין להם כאילו כלום. נועדר כל פעם שרצתי באמא כאילו הייתי בבאגי. בא לי לראות המצב של שחמה שדיברתם עליו. איי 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 איזה דקה זה? איזה דקה זה הביתת שחמה? 0.8. אז כאילו הם לא באתו לשער מחצי שם. גם בראשונה, כאילו... שמו שתי גולים... שאל אותי אם אנחנו רוצים אחרי הליגה על 100 שקל. מי זה? מי מעשה בגליל? לא, לא. וויזארד, הוא מתפרק באיזה קבוצה בפול. אני מכיר אותם. לא, הם קבוצה חזקה, לא על כסף. הם ניצחו אותנו כבר בליגת אלופות, נתנו לנו 4. אבל אם אתם רוצים ידידות לראות מה זה קבוצה ברמה גבוהה, אז בטלו. אבל אני רוצה לקבוע איתם איזה הטוב משלוש, מקסימום קבל בראש, אבל לפחות נלמד קצת. אני אגיד לו אז נקבע מתישהו? תגיד לו. ואם לכם תהיו יותר מסודרים, בואו נהיה כאילו יותר, נגיד, טוב יום שלישי, נגיד, מה עכשיו אתם אומרים יום שלישי, עושים נגיד הטוב משלוש מול גבולת הרבה, שנוכל להתארגן. לא התחברת לסוני כמה שנים, נפוך. נו, אני אומר, בואו לא נהיה ספונטנים. כן, האמת שהסשנים שלנו ספונטנים בטירוף. אתה מבין אחרי שזה ספונטנים? אתה רואה שזה לא ספונטנים, אני מצב שאני מגיע אחרי. יש להם עוד משחק היום? יש להם נגד טוט. יאללה מרו ג'בארי. 1-0. מי? פול. לא מעניין. יש לייב? לא בליגה? מה? בליגה, אבל לא נגד מעשה. נגד מי הם תחקיר? נגד מעשה, לא? לא. לא, במשחק. הם נגד ליגת העל. מה זה? למה יש לי להגים בלייב? ליגת העל מובילים 1-0. וואו, זו הגרלה קשה לליגת העל היום. כאן התחיל המשחק הבא. איך אתה יודע הכל? יש לו את כולם בחברים בפייסבוק. איזה כדור נודר, בואנה. אני אראה, דקה, אני דקה 75. יו, זה לאגים שוגעים, מה זה? אני אוריד איכות. לא, תראה, הוא הוריד אחד בראש, ואז היה צריך לבעוט. אני עכשיו דקה 76. הם אמרו לי שזה עכשיו. איזה בילדאפ יפה, עשיתם יפה פה בהגנה. הנה אנדר, רואה את אורנג'. שיו, כמה אני מכדרר? איזה כדור! נו, סיים את זה, שחמון! יואו. אתה רואה שם? אתה רואה? כן, הנה אני רואה. עשית פייק שוט שהכדור כזה באוויר. כן, זה כאילו...
לא, אבל תראה שהוא נגע ראשון בראש, הוא היה חייב לבעוט. לא לא, אבל זה לא שחמון, אבל זה לא שחמון. אבל זה לא שחמון, שחמון אף פעם לא מסיים ככה. זה דנדן הוא מסיים כזה בנגיעה. מה זה אף פעם מסיים ככה? בסדר, לא נורא, הכל טוב. בסדר. אין יותר מדי מה לעשות. כן, לא לא, זה ביתה קשה לוויקפוט. וואלה, אני לא הייתי בועט את זה עם השחקן שלי. בגלל זה אוטומשיל של היום. שחמון בגלל זה אוטומשיל של היום. לא. איי, איי, זה באסה עם הפייקשוט הזה. אני ודנדן הייתה עונה בליגה הישראלית של המחזור האחרון, קבוצה המקום האחרון נקבוצה את המקום הראשון וזכים. וזה בכלל לא היה תלוי בנו. זה הקבוצה של אלי אור שניצחה. מה? אתה זוכר שהבאתם לנו אליפות פעם שהיינו בקלאב הקודם כשעשיתם מחזור האחרון? נכון, שנכנסנו באמצע העונה והיינו רק ארבע שחקנים. אתם מבינים? אז קיצר הכל כאילו... כן, כן, הכל פתוח. מה, אבל הם אחי שהיו צריכים לקחת את האליפות? הם שלשלו פיצוצים אחי, הם היו צריכים איזה נקודה משלוש, לא לקחו כלום. נו, והם לא חושב שלנו, הם מתחילים, חצים גול גם מתחילים לחרבן. אמת שכן. הם לא בלייב או משהו? אני אעשה להם פלישה. הם בלייב. נו, עוד שמישהו יהיו. זה בעל מעשה. כן, למה הצ'אט שלהם לא מוספם? אמוג'י של קאקי. אני נכנס אליהם, בוא נראה. איך רשמת באנגלית? לא, מה אתה עולה? תחשוב, אנחנו עשר פה. כל העשר כותבים. אני מת. דנן עם האימוג'י של עמוס. הנה אני כותב עמוס פולשים. אני כותב, אני... לא, רגע. הלאה, שחק, שחק. עמוס פולשים. בואנה, הסודן יש לי טוב, נודע. שמע, איזה גול אליאור שמת? אין יותר אליאור מזה שאתה יודע. נודע שזה הכי אליאור. אליאור. אליאור, אחי, מה וואי. יאללה, ביטוח, ביטוח. חלוץ גבוה. חלוץ גבוה. 3-5-2. אסור להבין נקודות, יאללה, חזק. 3-5-2. עמית גילפז. כן, זה גילפז. גילפז הוא לא החלוץ... יאללה, יאללה, יאללה. בוא. בום. מימון? אימא. טוב. מימון. מימון, סגור לקו. כן. מרוע, גיל פס, קרוב. בן? ענה. קו? בואי, בואי.
אוף, יפה. באמת, חברים, נגיד אם ליאור שחקן, גיל פז הרבה יותר טוב. יפה. הלאה. יפה מאוד. בן? יפה. מרחוק, צמצם דן. אוף. הלאה, שלב. מרחוק. איזה קרנות, מיך. זה מגן בושה, גילי דמבלה, בושה וחרפה. אופסייד. היי היי. צד, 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 צד. אבירן, לא. מה זה, איך, יצאתי. הייתי עליו. יאללה, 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 יאללה. יאללה, עמוס, יאללה. הכל טוב. יאללה, יאללה. הלאה. בוא. קרן? אוקיי, שנייה. אני לא מבין. פתאום אני לא חד בקרנות, לא יודע למה. טוב. קדימה. שלי? שלך? יאללה, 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 יאללה. יאללה, חבר'ה, יאללה. אין לו, אין לו? אוף. אלי, אליך. הנה, הנה, הנה. איזה חרטה. טוב. דן? הגנה שלהם חלשה ממש. כן, נכון. טוב, הלאה, אנדר. ו, אנחנו פה. לך. וואו! או! יו! למעלה, למעלה. טוב מאוד, שלב בו בו. וואי. ארוך עם הסבתא? יפה מאוד. ענק. יפה. טוב, אני איתך אנדר? יו, יותר מדי. אנדר, אני איתך פה באמצע. הם לא יודעים. דן? הבוט שובר שם, תסתכל שם. אבירן? ענק! ענק! הלאה, מהיר, מהיר, מהיר. שחמה? בום. יש! אבירן, כדור ענק. טוב, טוב. בלם טוב, אביב הזה. פעם שחקן, מה לי, אני אומר לך. תופל להטייה, הוא נזרק.
טוב מאוד. מוריד, מוריד. שים אותו בכוח. דן? דן, תראה בשחמון. טוב, טוב. זה גיל פס ועוד 10, תמשיכו. תחכים הרבה כבשה להפסקת. כן, אני מנסה כמה שאני יכול. טוב. לא, למה ככה חלש? אין להם שוער, אז אפשר ש... נראה לי, נכון? כן, אין להם שוער. אני מנסה. היה, תראה, XG 0. יכול שזה היה נחשב עצמי? לא, זה לא עצמי, זה פשוט מחוץ הרחבה בנגיחה, אחי, זה סיכוי שזה ייכנס, אחי, זה אפילו לא... מה פתאום, זה היה בתור הרחבה? לא, זה היה מהקצה, כאילו, זה לא, זה 0.0 עדיין. מה חווה, הייתי, זה לא שלוש של הידיים. לא נורא. כל טוב. הלאה, בוא. יפה, תרוויח? גאון. טוב. בוקרוב, בוקרוב, תאמין לי, חכה, חכה, אני אגיד לך מתי אבל. לא, הוא בקרוב, לך לרשום. בן? טוב. פאול גדול. קיבלת צהוב? כן. הנה דן, לא מסתובב. לך מימון, לך לך, קו, שלב. יפה. דן? פס, פס. לא נורא, לא נורא. לכו מגנים, אני אקח פה, רגע, הוא טועה, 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 הנה, כן, בדיוק. חפוך את השני בעליות. הם לא סוגרים אותי בכלל, וגם המגן שלהם הכי נמוך בארץ. זה עד זה. טוב, אבירן. יפה, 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 יפה. דן? אהבו מימון. יו! טוב. לאמא שלי זה אשכרה רק להרים. רגע? מה? משה? ענק. טוב, מימון. עולים, עולים, הוא נמוך מאוד. בוא, אנדר. טוב, יואה. כן, בוא נצחק קצת ימינה. אנדר לבד, יפה. לרגל? שחמון? היי. הנה. דן?
יו! יו! רוצו שתיים לקרוב ואחד תרים לרחוב. אין, הוא זיז, הוא זיז, זה היה תפוץ. הלאה. שלם? לא, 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 לא. אמצע. הלאה. שמה? יפה. יואו! דקה 70, חברים, תראו לי. And into the last 20 minutes. And Lions moving the ball forward with purpose. But nothing comes of it. Good defense. Top, top, Noah. Yes, man, yes, man. Ole, ole. Fe. Top. Bo. And Evad. Ali. Well defensively. And I will start good. ארוך, רחוק. הלאה, הלאה, אנדר מוציא, מוציא, מוציא. ענק, בוא. לך, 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 לך. בוא נצא קצת קדימה. בן, אני מושך קדימה, בואי איתי. מושך. תמשיך. ענק. אובו. שחמן, אתה? דן דן. אובו. דן? טוב. מיימון, סגור את הכדור שני, אני פה? מגיע, שלף, אתה מגיע. איזה יופי. רוץ, רוץ, אלכסון, אלכסון. אלי, בוא. איי, נו, זה פס פשוט הוא לא מעביר. אנדר, משה? עבור. תקוף, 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 תקוף. טוב. נראה, לא נורא, לא נורא, לא נורא. ארוך, ארוך, רק ארוכים, ראשונים בראש, ויצאנו להתקפה חדשה. בחוץ, בחוץ, בחוץ. ארוך על אליאור. אלי קו. רגע. תיגל עוד אחד בקו. תיגל עוד, תיגל עוד. נו, דווקא עכשיו אני נתקע בו, באמא שלי. איזה עיבוד רע. טוב.